אוקיי, לכתוב מוזיקה לפארקים של דיסני. נשמע כמו חלום, ולנהל מוזיקלית את הפארקים האלה. בואו נשמע מה יש לירון ספיבק להגיד על זה, מישהו שעשה את זה המון שנים בעצמו. תודה, אז רדית לך כבר שאלת על טיפים, יש לי באמת טיפ אחד קטן. זהו, רציתי לשאול אותך באמת על טיפים לסיכום. היית? Great minds think alike. אני חושב בארץ, אנחנו, בגלל שזה ארץ קטנה, אז יש, המוזיקאים לובשים המון המון קובעים, אבל בארצות הברית, זה טיפה שונה יש כאילו יש כל כך הרבה דברים שמוזיקאים יכולים לעשות יש דבר שנקרא קאפינג שזה מישהו שממש כותב את המוזיקה לכולם על סיבליוס או על כל מיני תוכנות אחרות יש מוזיק קארדד, שזה בדרך כלל אנשים שעובדים עם מוזיקאי ספציפית שאפילו סוחבים להם את הכלים לסשנים ומרכיבים להם אם זה תופים או נבל או יכול כל מיני דברים יש מוזיק קונטרקטינג ממש לדעת איזה נגנים לכל סשן כאילו. ספציפית איזה נגנים לכל סשן אתה סוחר ולעשות להם את כל החוזים ולבדוק על כל הזה יש מוזיק פרדוסר יש סאונד יש רקורדינג אינג'יניר יש מוזיק אדיטר יש כאילו לכל דבר יש בן אדם סופרוויזר ומוזיק אקזקיוטיב לגמרי דירקטר, כן, יש כל כך הרבה דברים במוזיקה אז שאתם, שאתם שומעים את הפודקאסט שאתם לומדים יש כל כך הרבה דברים לעשות אם אתם לא מרגישים בטוח במשהו אחד אז תמיד יש דברים אחרים במיוחד במקום כמו ארצות הברית או אפילו בארצות אחרות. כל דבר יש לו את העולם משלו שאתם יכולים uh, ממש להצליח בו אז אל תתאפסו על דבר אחד ותפתחו את הראש ו, ויש המון המון הזדמנויות אם רק תחפשו אותם. הצליח במוזיקה, פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה, על שיווק למוזיקאים ועל איך לקחת את החלומות שלכם ולהפוך אותם ליום-יום שלכם. עמית ויינר מארח עורכים מוזיקאים, יוצרים ואומנים שמספרים על החיים והבחירות שלהם בקריירה. מתחילים. שלום. ברוכים הבאים לעוד פרק של הפודקאסט להצליח במוזיקה. פרק 53 והיום יש לנו אורח מאוד מאוד מעניין ירון ספיבק. מלחין, מאבד, נגן וזמר. ואנחנו נדבר גם על הטייטל הקודם שלך שעבדת הרבה שנים כ... תעזור לנו. Senior Music Producer ו Creative Director, מפיק מוזיקלי. בחברת... World Disney Engineering, שזה בעצם החלק של החברה שעושה מוזיקה לפארקים, למלונות, לקרוז לקרוזליינד, לספינות. ועוד כמה חלקים בחברה. וואו, מהמם. אז ירון, קודם כל, איזה כיף שבאת להתארח בפרק, תודה רבה שהגעת. הישר מלוס אנג'לס, רק בשביל פרק הפודקאסט הזה. כן, כיף להיות פה, תודה. הישר מאשקלון לנצלים השני. הגזמנו קצת, אתה פה בביקור בארץ, וכבר הרבה זמן רציתי גם להיפגש איתך וגם להקליט איתך פרק לפודקאסט, אז אני ממש שמח שיצא לנו בסוף לעשות את זה. ובוא נתחיל רגע, עוד לפני שתספר כזה את הסיפור קריירה, אני תמיד אוהב להתחיל כל פרק ישר מה זה אומר בעצם להיות סיניור מיוזיק פרודוסר, נכון? סיניור מיוזיק פרודוסר בחברת okay, okay. דיסני. מה היה בעצם התפקיד שעבדת ומה היה הדבר שעשית ביום יום? אני חושב שמיוזיק פרודוסר, מאפיק מוזיקלי זה אחד הדברים הכי שנויים במחלוקת, זה יכול להיות המון המון דברים, הרבה אנשים מבלבלים את זה כ... כמעבד, כמישהו שיושב על המחשב ואשכרה מפיק את, ה... את הכלים או את השירות או את הכל, אז בכל מקום זה... זה... משהו אחר מה שעשיתי בחברה בחברת דיסני מה שבעצם מיוזיק פרודוסר מתכוון זה לבוא לעבוד עם הבמאי על הקונספט של, של המוזיקה מה היא צריכה להיות אם זה מוזיקה של ביג בנד או מוזיקה ווקאלית או מוזיקה סינמטיק uh, סליחה שאני כל הזמן מעביר בין uh, עברית לאנגלית הרבה זמן רוצה לדבר עברית. אני לא זה מקווה שזה מראה, מראה למאזינות ולמאזינים שאתה באמת חי בארצות הברית <laughs> כן, ושהעברית, <laughs> <laughs> uh, <laughs> העברית הפכה לשפה שנייה אצלך. כן מקווה שעדיין לא. <laughs> <laughs> <אם>, אבל באמת משתמש במונחים האלה בעבודה זה, זה מה שאני מכיר כרגע <אם> בכל מקרה אז מה שזה אומר להיות מפיק בדיסני זה לבוא עם הקונספט של איזה מוזיקה זו צריכה להיות. ואז אחרי זה אנחנו גם מתערבים בביזנס אפייר, שזה כל הדילים איזה. איזה אנשים אנחנו לוקחים ואיך הדילים שלהם יהיו וכמה והרויאלטיז וכמה וה... בעצם ו... אם זה יוניון, אנ-יוניון וכל הדברים האלה ואחרי זה אנחנו גם מתקצבים את זה זה חלק מההפקה ואחרי זה עובדים עם ה... עם ה... עם ה... עם... עם ה... פרדאקשן טים ועם הדירקטור לבחור את ה... מי יהיה המתזמר של זה מי המאבד של זה מי המבצעים של, של זה מי הממקסה של זה. ממש אני בתור אני כאילו המיוזיק ספיישליסט אני זה שמבין בכל הדברים האלה ואנחנו ממש בוחרים את האנשים שיהיו הכי טובים לפרויקט. ואז בסשנים מה שאני אני למדתי מוזיקה המון המון שנים אז אני מנסה לתרום הידע שלי כמה שיותר כדי שזה ישרת את הפרויקט בצורה הכי טובה. וחוץ מלזכור את האנשים הרבה פעמים אני גם I roll up my sleeves ואני עובד עם המוזיקאים להוציא טייקים שאני חושב שיתאימו יותר. ו... עובד עם אמקסס וממש מפיק משהו שישמע שאני בסוף גם זה שצריך להתקין את זה במתקן או בצעדה בפרד או במופע זיקוקים אז אני צריך שזה יהיה משהו שאני מרגיש מאוד שלם איתו. אז וששלם גם על האומנים שאני עובד איתם אז המפיק בעצם זה מי שאני קורא לזה מתרגם מוזיקלי. אני מתרגם מה שהבמאי רוצה ואז מנסה לשלב את זה ש... מנסה לשלב את זה שזה בצורה הכי טובה. עם מה שהמוזיקאים עצמם רוצים והמעבדים והממקססים שכולם יוצאים הרגשת טובה הביתה ונצליח לרגש את הקהל. שמע זה מאוד מאוד מעניין ונראה לי שאתה בטוח האורח הראשון בתוך ה-52 פרקים שהיו שעושה את זה וזה גם בעצם עבודה שאין אותה נגיד בישראל נכון זה עבודה שבעצם יכולה להיות רק בחברת ענק כמו דיסני שיש לה את הפארקים האלה אז בוא נבין רגע יותר כי נראה לי שזה מאוד מאוד יעניין את המאזינים זה משהו מאוד מאוד יוניק שלא היה לנו עדיין כמותו בפודקאסט ונראה לי שיהיה סופר מעניין לדבר על זה. אז קודם כל, כשאתה אומר, במאי, זה לא במאי של סרט נכון אז מה זה בעצם במאי בהקשר הזה זה בעצם אנחנו מדברים על הפארקים של דיסני נכון לא על הסרטים כן אז כשאנשים בדרך כלל שומעים פארקים הם חושבים יש את המתקנים ויש את המוזיקה שאתה שומע ברחוב נכון אז יש כל כך הרבה יותר מזה. Uh, יש את האטראקשינס יש לנו בעצם יש וולט דיסני אמג'ינירי מוזיק סטודיו שבסטודיו יש לנו שתי דברים אנחנו מחכים את זה לשתי סוגים של מוזיקה אחד זה האטראקשינס זה המוזיקה שנכנס למתקנים שזה יכול מתקן של. Uh... ספייס מאונטן שיש לך מוזיקה של ג'ון ווליאמס של סטאר וורז uh, מתנגנת ברקע וזה יכול להיות משהו של פנדורה uh, שמשהו של אבו יותר מתנגנת ברקע או משהו של טרון. ודרך אגב אנחנו לוקחים הרבה מהאמנים המקוריים בטרון לקחנו את דאפט פאנק בג'ון ווליאמס לקחנו את ג'ון ווליאמס uh, כי, כי דיסני יכולים לרשת לעצמם. <laughs> uh, ואז יש באמת המתקנים נגיד עבדתי על מתקן של. Uh, uh, מכוניות של cars אז לקחנו באמת את הכל של טוני שלוב שעושה את לואיג'י המכונית ולקחנו את מי שעשה את התזמורים בסרט את טים סיימנק שעובד עם מייקל ג'וקינו הרבה שנים. אז זה מתקנא וגם יש מוזיקת רקע אבל מוזיקת רקע היא הרבה יותר אינבולד. נגיד היה לנו בסטאר וורז אחד הפרקטים שעשיתי יש לנו ממש ארץ של סטאר וורז קוראים לזה גלקסיס אדג' בפארקים בפלורידה ובקליפורניה אז. יש איזה רובוט כמו רקס די די.גיי והוא מנגן נשמע כזה הזוי קצת צריך קצת לראות באינטרנט או להגיע לשם הוא ממש די די.גיי והוא מנגן בקנטינה שבתוך הארץ הזאתי קנטינה זה כמו מסעדה כזה זה בר. הוא מנגן לא יצירות, הוא מנגן טרקים מכל מכל הגלקסיה. אז זה אנחנו קוראים לזה area development music, זה כאילו מוזיקה שתכניס אותך לווייב של המקום. ומאוד משקיעים בזה אתה יודע אז עשינו איזה שלוש שעות של מוזיקה של של הלופ שה, שהדיג'י הזה בעצם מנגן גם השתמשתי בהמון מוזיקה עם ישראלים כמו ברקן ביטבוקס ועומרי מו ורות יהודה עוד המון אחרים יוסי מזרחי ואינינט. שהם בעצם מנוגנים היום בקנטינה של סטאר וורס באיזה פארק של דיסני? יש בדיסנילנד בקליפורניה ובדיסני הוליווד סטודיו זה בוול דיסני ווארד. מי שמתיישב שם בקנטינה מבין האורחים שומע פתאום טרק של עומרי מוראפס אנטרן ג'אז וגם של נינט ויוסי מזרחי וכל okay, אלה שהזכרת. כן כן כן, לגמרי. מעניין. Uh, וזהו זה נגיד זה area developed music וזה attraction music. עכשיו זה החלק של ויש חלק שאנחנו קוראים לו live entertainment music שזה חלק לגמרי שונה. זה מוזיקה שבדרך כלל קורית עם הרבה דברים חיים זה שזה בזה אנחנו כוללים את הפרדס שאתם רואים אותם אנשים ממש הולכים וצועדים ורוקדים. עם כל מיני, לא יודע אפילו איך קוראים לזה, מכוניות ענק שמורכבים עליהם דברים, כמו מצעד הגאווה, אני מניח, פה, או מצעד, איזה עוד מצעדים יש פה? מצעדים. בישראל יש כרגע בעיקר הפגנות, אז פחות מצעדים. אבל מצעד כאילו ממש עם מכוניות ענקיות שמורכבים, עליהם, לא מכוניות, צריך לראות את זה. משאיות כאלה. כן, משאיות. Uh, שיש מלא יש מצד של magic happens יש מצד של frozen יש מצד של Christmas יש מלא מצדים um, כל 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 חג או לכל uh, נושא ואז uh, יש את ה night time Spectaculars, שזה מופעים על טירות של כל פארק של דיסני יש טירה שאנחנו מקרינים עליה עושים Projection Mapping, לא יודע איך קוראים לזה בעברית שזה משולב עם לייזרים. ו... ואורות ולפעמים עם הוריאוגרפיה של מים אז המוזיקה בעצם מכתיבה את כל הקצב של הדבר הזה ואת הרוח גם ואת הנפש של הדבר הזה. יש מופעים מחזות זמר שזה ממש בין מופעים של 10 ל-15 דקות למופעים של חצי שעה ושעה שאנחנו מחזים לכל דבר שיש כאילו קאסט שפשוט מריץ את המחזמר בתוך הפארק איזה 4-5 פעמים ביום יש הצגות רגילות שאנחנו עושים להם אנדרסקורין של מרוויל. של מורנה יצא לי לעשות כל מיני שונים אנחנו עושים קמפיינים נגיד למיקי מיקי, מיקי את ליום הולדת 90 של מיקי או לשיר של נסיכות שבכל העולם אפילו לפתיחה של ערוץ דיסני פלאס בפ בפיליפינים ממש יצא לי לעשות המון המון דברים אפילו עשיתי הפקה עם סרקטה סולי ודיסני יצא לי לעשות גם משהו כזה אז לזה אנחנו קוראים, לייב mm -hmm. אינטרטיימנט אז, אז כן זה הרבה יותר מוואו בעצם כל פארק הזה מכיל. שעות על שעות של צרכים מוזיקליים בעצם, נכון? לגמרי, כן. כל מתקן, כל הצגה, הקרנה על עתירה בלילה, קנטינה של סטאר וורז עם שלוש שעות של מוזיקה. כן, שעות כן. שעות על שעות של מוזיקה ש, של, שצריך, ש, ובעצם המיוזיקל דירקטור, שזה אתה, אתה היית אחראי music על... מוזיק פרודוסר. מוזיק פרודוסר, שזה היית אתה, אחראי על כל העניין הזה של המוזיקה. מי יעשה אותה, איך יעשה אותה, איפה יקליט? כן אז היה לי את הפרויקטים שלי ובאיזשהו שלב היה לי גם בתור קרדיו דירקטור עבדתי עם הרבה מהמיוזיק פרודוסר בכל הפארקים בכל העולם יש פארקים ב, בסין בשינג חאי ובהונג קונג יש בצרפת יש לנו שתיים באורלנדו אה, יש ארבע טוקיו יש שתיים ובלוס אנג'לס יש שתיים נראה שלא שכחתי ויש גם פריז שתיים אמרתי. פריז כן ויש בין 6 ל-8 ספינות כרגע של דיסני גם אפילו נראה שהם קנו עוד אז יש המון המון מוזיקה יש מלונות גם שיש. חלק מהדברים, הרבה מוזיקה במלונות, זה שם המון המון מקומות שצריכים מוזיקה. וואי וואי, טוב, יש למאזינים מלא מלא שאלות שאני כבר שומע אותם כרגע פה באוזן, באוזניה. אמרת ג'ון וויליאמס, עבדת עם ג'ון וויליאמס ישירות? סתם, זה סקרן אותי באופן אישי? ישירות לא, אבל עבדתי, אחד הדברים שעבדתי עליהם היה להפוך את הטרק שלו מהקנטינה, טה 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 טה, בבארץ של סטאר וורס גלקסיס אג' היינו צריכים להפוך את זה ל... לדנס טרק, אז קודם כל היה מאוד מרגש קיבלתי את הסטמים המקוריים מהסרט שהם דרך אגב לא היו בגריד כאילו היינו צריכים שזה היה מאוד מאוד מרגש לפתוח את הסשן ולראות מה בדיוק הלך שמה. ואז כן היינו צריכים את האישור שלו שהוא יאהב את זה והוא אהב את זה אז עבדתי בעקיפין איתו. מהמם אז את הטלפון הנייד של ג'ון וויליאמס אנחנו נשים פה בתיאור של הפרק נכון? שאתה יכול לשלוח לוואטסאפ להגיד לו. דרך אגב הוא עשה מקורי לגלקסיס אג' ממש אמ, מוזיקה מדהימה ששייכת רק לפארקים וזה אפילו נראה לי זכה בגרמי ששווה לכם שזה לשמוע. שזה לא מופיע בסרטים בעצם. לא זה רק שייך לפארקים זה תים ממש רק של הארץ של סטאר וורז. איך את... מחפשים את זה ביוטיוב? Uh, uh, כן גלקסיס אג' בטו, ככה קוראים לה ארץ וג'ון וויליאמס. וואו אז uh, מה שכל המאזינים שואלים זה שתי שאלות ממה שאני מדמיין כבר כרגע. אחד, זה איך להגיע לג'וב שאתה עשית, ושתיים, זה איך להגיע לג'ובים השונים של לעבוד בתוך ה... כל ערימת המוזיקאים הזאת שהעסקתם שם בתוך דיסני. אז בואו נתחיל מהשנייה בעצם, איך מגיעים להיות מוזיקאי שעובד עם דיסני, בין אם זה כזמר, כמלחין, כמעבד, זה... יש אפליקיישנס, מג... מוצאים את זה באתר של דיסני, נגיד כל האנשים שעשו את העיבודים לכל הדברים שתיארת, או שהלחינו מוזיקה מקורית. או שמשתתפים כנגנים, איך זה קורה? שאלה מצוינת, אני חושב כאילו כל, אנחנו הרבה מפיקים בגלל שיש כל כך הרבה עבודה לכל פארק יש כמות מפיקים משלו וגם לולד דיסני מג'ינרין אנחנו לא יודע כמה מפיקים יש עכשיו אבל כל מפיק יש לו את הסטייל שלו והסטייל שלי תמיד היה אם מישהו ממש טוב במשהו מסוים אז אני רוצה שהוא יהיה שיעבוד בפרויקט שלי. לאו דווקא לקחת מישהו שעושה את הכל כזה שבצורה בסדר לקחת מישהו אם יש אתם עם אקסס הכי טוב אני רוצה את המעבד הכי טוב אני רוצה את המזוזמר הכי טוב זה, זה לאו דווקא אותו בן אדם. <אז> והרבה פעמים איך שאני שומע על האנשים האלה זה דרך אה, עבודות שלהם דרך, דרך משתמש, משתמשים באינטרנט בעיקר אה, אם זה יוטיוב או אינסטגרם אה, אז אחד הדברים שאני אומר להמון המון יוצרים מעבדים זמרים תוציאו הכל כאילו ש, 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 שאני מחפש מישהו הדבר הראשון שאני עושה זה להסתכל ביוטיוב. או בספטרפיי יותר נכון ובאייטיונס לראות אם זה בן אדם שהוציא דברים ושלא עשה רק משהו אחד ושאפשר לסמוך עליו שיש לו ידע שיש לו ניסיון כי ניסיון זה לא רק לעשות את המוזיקה עצמה זה לדעת לעבוד בדדליינים לדעת איך לקבל הערות ואיך לעבוד עם ההערות. זה צריך לראות שלבן אדם יש ניסיון זה מאוד חשוב ולראות שיש להם שפיץ לראות שהם עושים באמת משהו מיוחד <אד> אם זה וככה אני בדרך כלל מוצא אותם נגיד ניתן לך דוגמה איזה. עיבוד מאוד מרגש של של הרקולס שעשו שמישהו סלסטריט הרקולס כאילו הווידאו קיבל מעלה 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 צפיות ואז הסתכלתי וואו המאמבד הווקאלי של זה מטורף מי עשה לזה את העיבוד הווקאלי פניתי אליו כאילו מסתבר שהחבר שלי בפייסבוק כמו בייסן קמפר דרך אגב. אמרת לו הוא רוצה לעשות לנו לאחד הפארקים של דיסני הוא אמר לך לגמרי והזמנו אותו לפגישה ואמרתי עכשיו רצינו איזה. עיבוד גוספל ותוך שבוע הוא עשה את זה וכאילו עד היום אנחנו משתמשים בו לכל דבר ובעצם תעד, הרבה פעמים גם ניצן חיים מזל שהוא מלחין מדהים uh, התחלנו מדברים ממש קטנים ועד שהוא עושה את הדברים הכי גדולים מופע ממש מטורף שבטוקיו עכשיו שאתה uh, יודע מתחילים לאט לאט ובונים כי זה באמת זה לא זה לא מוזיקה לסרטים זה זה לא מוזיקה לטלוויזיה זה משהו מאוד מאוד שונה כמו שדיברנו טיפה לפני. בדיסני בכל הפרדס והנייטיים ספטקלוס מוזיקה זה הדבר הראשון שמתחיל בעצם לפני שאתה מקבל תמונה לפני אתה מקבל תיאורים ולפעמים טיפה לוקח לפעמים להבין איך עושים את הדבר הזה לפני שנכנסים לזה אז. תכף ניכנס לזה לעומק ותעשה לנו את הקראש קורס שאתה רוצה ללמד גם נכון כן, כן, כן. שתנסה את הוואן אור וואן הזה כי נראה לי שזה כמו שכבר אמרתי בהתחלה זה מאוד מעניין כי. אתה אומר גם זה לא בדיוק מוזיקה לסרטים וזה גם לא בדיוק לכתוב שירים רגילים זה מין בתווך הזה שבין נגיד commercial לפילם מיוזיק נכון כן בדיוק לשאלתך קודם יותר נהיה כסם מה שאני מציע לאמנים איך להגיע פשוט ליצור תוכן כל הזמן ליצור תוכן וליצור תוכן מיוחד. ו... don't call call us, we you, כאילו, אנחנו, אנשים בדרך כלל אם זה מוזיקה טובה זה מקבל הרבה צפיות במיוחד בקהילת המוזיקה אנשים רואים את זה ואז מתלהבים ואז רוצים לעבוד איתך. תשמע, קודם כל זה, זה מדהים, מצד שני אני עדיין שומע את המאזינים אומרים רגע אני עכשיו אעלה לספוטיפיי ויהיה לי כמה אלפי מאזינים או אפילו עשרות אלפי מאזינים ביום שבו מישהו מדיסני יתקשר אליי לשבת לחכות שמישהו יתקשר. זה נשמע כמו לוטרי מה שאומרים אתה יודע לזכות בלוטו. כן, ו... שמע, שעברתי אנחנו מקבל הרבה דמויים ב, ב, ביום וזה אבל זה גם, אתה יודע, להיות בזמן, להיות בזמן נכון ובמקום הנכון לפעמים זה גם חלק מזה אין מה לעשות חייבים להתמיד וחייבים. עוד פעם ליצור תוכן ואז יש באז בדרך כלל יש באז אחרי מישהו mm -hmm. מסוים ואז אתה יוצא לך איכשהו לשמוע אותו שנדחף לך אני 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 מקשיב מוזיק סדרתי כאילו מקשיב מוזיקה סדרתי בספאטפיי לפחות איזה חצי שעה לשעה ביום אם זה בנהיגה אם זה בהליכה אם זה בחדר כושר אז. Uh, לא יודע, אתה יודע, זה גם משחק של מספרים, אתה צודק. מעניין, ורוב האנשים שעבדת איתם חיים בלוס אנג'לס, או דווקא לא בהכרח? כלומר, אנשים המוזיקאים, אני מתכוון. לא בהכרח, כאילו, גם לא בלוס... זה יכול להיות ברחבי ארצות הברית, בנאשוויל, בטקסס, עבדתי עם אנשים בצרפת, עבדתי עם אנשים מסארט אפריקה, עם כל מיני מקומות, המון ישראלים, עבדתי עם תום כהן עם התזמורת המזרח-מערב פה. כן, זה חלק, זה באמת חלק... הדבר שממש נהניתי ממנו זה כמו שאמרתי אם אני רוצה מוזיקה ערבית אנדלוסית אז אני באמת הולך למקום אנדלוסי לא למישהו שמחכה מוזיקה אנדלוסית אם אני רוצה מוזיקה אפריקאית אז הלכנו באמת לסארט אפריקה. אז זה אחד הדברים שהיה נורא כיפים שבאמת לחברה היה חשוב להיות אותנטים mm -hmm. והיה להם תק, את התקציבים ואת האנסטי לגבות את זה גם. Mm -hmm. שאם רוצים משהו שהוא מדינה שהיא נשמעת כמו אפריקאית או אזור שהוא אפריקאי אז הולכים ממש למוזיקאים המקוריים. כן לגמרי אם זה יפנית אז לא הלכנו לא לימדנו אנשים ששרים אנגלית איך לשירים מבטא יפני אז נסענו ליפן ועשינו אודישנים לזמרים יפנים וכן אז ממש כאילו אנחנו רוצים we do it right. זה חלק מהדברים בגלל זה אנשים רואים המוזיקה של דיסני מה באמת מייחד אותה זה שאנחנו הרבה מהמפיקים ממש חשובה להם האיכות ואנחנו. הולכים עם זה עד הסוף, אני לא יודע אם אני מצחיק, זה באנגלית. Go גולד אווי. כן. זה הפרטים הקטנים. נגיד שאני אגיד לך מוזיקה של וורנר בודרס או של פוקס או של אה... סנטורי, של פוקס או של איזה עוד חברות יש? פרמנט. יוניברסל. יוניברסל. אז אתה לא דווקא תדע מה זה, אבל דיסני כולם יש כאילו סאונד מאוד מאוד ברור. נכון. Eh, שזה סעוד מחבק ותזמורתי ומדויק וזה בעצם המוזיקה שאנחנו... משפחתי מאוד כזה, נכון? זה כאילו... נראה לי שזה בטח אחד מערכי המותג של דיסני כזה להיות מאוד משפחתי. כן, אני חושב שמשפחתי זה גם עוד פעם שכל אחד יראה את עצמו במוזיקה אז אנחנו מאוד דואגים מאוד דואגים לזה שכאילו איך אתה קוראים שישמעו סאונדים שאתה גדלת איתם או שנשמעים לך נינוחים ו... שזה לא יותר מדי נגיד. אם זה מפחיד אז שזה לא יהיה באמת באמת מפחיד כזה הדרמה של מזעזע מפחיד נכון אלא שזה עדיין יהיה זה אם זה כאילו מרוויל אז אתה יכול טיפה להגזים אבל אם זה לא דווקא זה פחות נגיד באפ יש סצנות ממש עצובות שזה מניפולייט. אז זה דווקא כן לפעמים לקחת לרגשות הקיצוניים של הרגש אולי פחות פחד אבל. אני חושב שכאילו דיסני מוזיק זה פשוט ללכת כאילו הרבה הרבה פעמים אנחנו מקליטים תזמורות אמיתיות במקום לעשות מוקאפ שזה כאילו נותנים למוזיקה ממש חשיבות. וגם לקחת מלחינים שממש יודעים את העבודה שלהם והם מאוד מנוסים ומאוד מיוחדים אז זה לדעתי מה שמאחד את המוזיקה של דיסני מחברות אחרות. וזה באמת מוזיקה דיסני אם באמת אני שואל אותך מה זה מוזיקה דיסני זה באמת יהיה בדרך כלל תזמורתי דיברנו לפני הקלטה על סגנון שהוא מאוד. נפוץ ומבוקש היום שזה הייבריד שזה נגיד תזמורת עם סינטיסייזרים mm -hmm. אז זה פחות הסאונד של דיסני אם אני חושב על זה נכון? עכשיו דיסני זה כבר המון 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 דברים. Uh, דיסני זה איך קוראים לו את פוקס אז uh, זה אומר סימפסונים mm -hmm. ודיסני mm -hmm. עכשיו גם יש להם את national geographic שזה הרבה יותר שזה שונה לגמרי ויש להם את מרוויל שזה שונה לגמרי זה תזמורתי נכון הירואי אתה יודע עם מאוד uh, בראסי ומעיז נכון. יש את פיקסאר. יש את דיסני um, אנימיישן, uh, יש את דיסני ג'וניור, זה המון so המון... וכל המותגים האלה נמצאים גם בתוך הפארקים? כלומר, בדיוק, גם זה... סימפסונס נגיד נמצאים בתוך פארקים של ביטי? סימפסונס עדיין פחות, עדיין לא? Okay. עדיין לא, אבל... Okay. Uh, נגיד מרוויל אמרת, סטאר וורז, כן, יאנה ג'ונס, זה אני זוכר okay. בעצמי okay. כמובן, okay. נכון? כן, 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 כן. אז uh, זה באמת אחד okay. הדברים שהכי... פארק היורה, שהכינו להגיד. לא, זה Universal. אה, אוקיי. כן. גם אבל כן מה שמאוד היה לי כיף בפארקים שמבחינה מוזיקלית אף פעם לא הייתי משועמם תמיד זה היה כאילו פרויקט של מרוויל ואז מואנה ואז סטאר וורז ואז קארס, uh, ואז פרוזן כאילו כל הזמן היה מוזיקות שונות לגמרי אחד זה מושר אחד זה אינסטרומנטלי אחד זה הופעה חיה אז כאילו מבחינה מוזיקלית זה, זה היה מדהים uh, לעבוד בעבודה כזאת שכל פעם סוג של מוזיקה אחר. כן, טוב תראה זה בעצם ממש התחלנו ישר מהעיקר ואנחנו עדיין בעיקר ועוד מעט נגיע גם לאיך הגעת mm -hmm. בקורות חיים שלך וזה. אז היו שתי שאלות שהמאזינים לחשו לי באוזן, אחד זה איך אני כמאזין נכנס לתוך האוסף המוזיקאים האלה שעובדים עם דיסני וענית על זה ונתת גם אה, טיפים מאוד מאוד אה, חשובים אני חושב. ואיך אתה הגעת לעבודה של להיות מיוזיק דיירקטור, לא סופרוויזר, לא פרדוסר, פרדוסר, וואו. אז זה, זה, זה טיפה מבלבל באמת. יש הבדל בין השלושת הדברים האלה? Yes, כלומר זה... שלושתם קיימים? אז כן. אז תתן לי רגע, אני גם בעצמי לא, לא בקיא בזה. Music director, מיוזיק סופרוויזר, מיוזיק producer. אז בארצות הברית, כאילו, אני חושב שפה הם טיפה אותו דבר. בארצות הברית, לפחות איך שאני רואה את זה, זה של שום דבר לא אבסולוטי. מיוזיק director זה יותר מי שעובד עם המוזיקאים החיים. אם אתה עובד, כאילו, יש לך את הפרטיטורה שאתה אומר לה, פסנטן, לנגן ככה ולמתופף, אז you're the music director of the event. זה יותר מי שעובד על סרטים ו... סדרות הוא, ב... הוא בוחר את העובד ה... עם המיוזיק אדיטור ובוחר איזה מוזיקה ו... ועושה את הלייסנסינג של זה וכל זה ומיוזיק פרודוסר זה מי שיושב באולפן ולפעמים או... מוציא את הטקים מהזמרים או מהנגנים ואחרי זה עובד עם המקסס איכשהו נגיד דוגמא ליהודה עדר הוא דוגמא למוזיק פרודוסר או מי המיוזיק, הלוי לאב גם מיוזיק פרודוסר זה כאילו זה יותר הסטייל הזה. Mm -hmm. ו... איך הגעת להיות מיוזיק פרודוסר בדיסני? שאלה טובה. <laughs> Um, האמת היא הפקתי, הייתי ברימון כמה בקצן ש... בקצנלסון בכפר סבא הייתי פסנתרן זמר וסקסופוניסט. וכבר מגיל קטן הייתה לי משיכה להבין איך כלים עובדים, מה, איך, איך מנגנים עליהם, לאמה הם נשמעים ככה אז כאילו קצת צחקו עליי בתיכון שלמה אתה לא ניבק על כלי אחד וזה אפילו הייתי טיפה קשה עם עצמי. אבל פשוט זה נורא עניין אותי איך דברים עובדים במוזיקה. הרבה um, פעמים אני מסביר לאנשים שאני מקשיב למוזיקה. אני ישר שכאילו שומע אני חושב שזה קורה הרבה מוזיקאים כאילו שאני שומע דברים באוזן שלי כאילו הפזמון צריך להיות ככה הכנור צריך להיות ככה ה... זה קצר מדי זה זה ארוך מדי כאילו... אז תמיד כאילו שמעתי דברים וככל שהבנתי טכנית גם איך קהלים עובדים אז אתה צריך לבטא את עצמי. ואז הלכתי לרימון ולמדתי שנתיים שם ובאמת הייתי הייתי בשירימון וזכיתי במקום שני. ב... בביצוע הפסדתי לגל דה פאס שזה בסדר. באת כזמר ממש. זמר וסונגריידר אני חושב. אחרי זה הלכתי גם לתחום של העיבוד. ואז זכיתי מקום ראשון בעיבוד עם אורן סלע בשיר שקוראים לו פני מלאך שזה משוחרר שאתם רוצים לשמוע. ושם בעצם התחלתי איזה עוד טיפ שאני נותן כאילו ללכת לבית ספר למוזיקה זה הכי טוב כדי שהמורים יכירו אותך באמת, ייקחו אותך לעשות את הדברים בחוץ. ואז באמת זה מה שקרה לי עבדתי עם איריס ואופר פורטוגלי בתור זמר עם הגוספל והייתי גם זמר ליווי של דוד אור לזה שנתיים והתחלתי לעשות עיבודים והפקות בחוץ. ואחרי שנתיים בארץ החלטתי שאני רוצה לנסוע ללוס אנג'לס לנסות את מזלי ונסעתי ללוס אנג'לס ואחרי כמה שנים הלכתי ל-UCLA למדתי תחום שלא קשור כל כך מזרחנות. ו עוד פעם אני מקצר לך מסע חיים לשלוש דקות ואז אחרי כדי לשלם את ההלוואות שלי את הסטודנט לונס הייתי עבדתי בתור דבר שנקרא פיאנו פיאנומן שזה עוד פעם אני יודע לנגן ואני יודע לשיר. אתה יושב אנשים מבקשים לך אתה יכול את השיר הזה אתה יכול לנגן את השיר הזה ואתה כזה מהמקום על המקום מנסה לעשות מה שהם רוצים כי הם נותנים לך טיפ די גדול. ועשיתי את זה באמת שנתיים ובמקום שקוראים בפרווינסטאון אחד האנשים שניגשו לשם קראו מאט וואקר. והוא אומר אני מפיק בלוס אנג'לס, מפיק מוזיקלי, אמרתי כן כן כולם מפיקים, אומר לא לא אני מפיק הפקתי את המוזיקה I was executive music producer לסרטים כמו אשת הכומר, פריצ'ר ווייפס, סיסטר אקט, טיטניק. הגעת לטיטניק השלישי אחרי, ככה הוא זוכר את זה גם, הבנתי. ג'מאלקל מתחת לאפס, אפילו מיידי דאקס זה שיר סרט על הוקי, כל הסרטים שהכי אהבתי בתור ילד ושהמוזיקה, און טאפ שזה סרט עם מוזיקה מדהימה, מוזיקה ברזילייט. זה יפה איך שתיארת את זה, כאילו סרטים דלי תקציב עד לטיטניק. כן, צריך לבנות מתח. אז טוב, הוא רציני וגם שמעתי את חלק, הוא מוזיקאי אדיר בעצמו. Um, אז נשארנו בקשר ואפילו לקח אותי לסשן לסש, הקלטות עם ג'ו מקנידי לסר שקוראים לו טינקרבל ואז אמרתי וואו כאילו בחיים אני לא אחזור לפה אני לא מבין איך כאילו, זה זה שיר ממש חותם ושיר כאילו רצון כל כך איכשהו להגיע לזה אבל. אתה יודע זה סש, סשן הקלטות בלוס אנג'לס בוורנר בודי סאונד סטייג' וממש זה הכרתי עולם שלא שלא אפילו ידעתי שקם mm -hmm. ואז um, נשארתי בקשר עם מת. כמה זמן הוא ביקש ממני שאני אעשיסטנט שלו כאילו האדמיניסטרייטר שזה אם זה אדמיניסטרייטר שזה ממש לעשות äh, äh, לעשות קפה ואימיילים ואתה יודע הדברים הכי פשוטים לענות לטלפון. אדמיניסטרציה, הדרגום בעברית של זה זה אדמיניסטרציה. <laughs> כן, okay. אז, אז עשיתי את זה באמת כמה שבועות וזה באמת טיפ שאני נותן להמון מוזיקאים צעירים שאני קיבלתי אותו באותה תקופה. שאם אתם עושים משהו תעשו אותו עד הסוף כאילו 80 אחוז כי בוא בהתחלה ממש עשיתי את זה כזה 70 אחוז ואז עוד 30 אחוז. יש לי רזומה למקומות אחרים קורות חיים. ואז מי שמר פשוט תעבוד 100 אחוז בעבודה הזאת ודברים יבואו אליך וזה באמת מה שקרה. התחלתי שמתי לב שאני מקבל את האימיילים שלו. ואז התחלתי להיות פרו-אקטיב אם זה כאילו להקשיב לקבצים שהוא שומע ואז לתת את הרשמים שלי שהוא כבר מגיע לזה אז. הוא לא צריך להתחיל להקשיב מאפס. התחלתי ממש לתעדף את האימיילים שלו עכשיו זה כאילו הם מקליטים את זה עכשיו אתה חייב להקשיב לזה עכשיו. ואז בעצם מה שגרם אה, לי להחליף תפקיד מ-administrator למפיק זה הרבה פעמים הוא היה שואל אנשים מה הם חושבים על הטרקים אה, וכולם וואו זה מדהים מדהים מדהים. אז אני הייתי ממש נותן לו כאילו הייתי אומר לו וואו זה מדהים אבל המצילה פה יכולה להיות ככה והבאס כאילו ממש זה הסיקרט פאוור שלך. המאזינים לא יודעים אבל לפני שהתחלנו להקליט השבעתי לך גם כמה טרקים שלי וישר היה לך כמה הערות מדהימות להגיד. כלומר אתה תמיד יכול לשמוע מוזיקה גם של ג'ון וויליאמס ולהגיד לו תשמע רגע הקלרינט פה טיפה בסטקטו מדי או טיפה מזייף. כן עוד פעם כמו שאמרתי לפני כמה דקות כאילו אני שומע דברים בראש שלי בצורה מאוד מסוימת אם זה נכון או לא נכון אני לא יודע. כן אתה אומר את האימפרשן שלך. כן בדיוק אבל האימפרשן שלי עם הבן אדם הזה ספציפית היה ממש כאילו היה לנו טעמים דומים. האסתטיקה שלו במוזיקה ידעתי להתאים את עצמי לאסתטיקה שלו ואז הפכתי ל-invaluable הפך כאילו ממש ל-ruby invaluable בעברית. בעל חשיבות. בעל חשיבות בשבילו כי הוא ממש כי אז הוא לא צריך להיות כל הזמן בחדר. וזה הגיע לשלב אפילו שלא יכולתי לפוס אותו קאמין בטלפון והיו צריכים מצא ממנו ובגלל שידעתי את הטעם שלו אמרתי אמרתי כן כן זה מה שהוא אומר לעשות. <laughs> ואחרי כמה מישהו שמע את זה אמרתי או שהוא יפטר אותי. או שהוא ישמח והוא אמר ירון I fucking love this uh, just keep me updated what you say to other people <laughs> אבל אתה יודע זה החוצפה הישראלית ש... וזה באמת uh, שהבדלתי את עצמי מאנשים אחרים עם הדעה שלי העזתי ואמרתי לו מה דעתי ו... ולי זה השתלם אז באמת אחרי איזה uh, תקופה של חמישה חודשים בתור הפקיד שלו הוא פיטר אותי והפך אותי להיות המיוזיק פרודוסר. Mm. שהוא בעצם תזכיר את השם שלו מאט ווקר. מאט ווקר הוא היה אז uh, מיוזיק אקזקטיב for Imagineering mm -hmm. ועכשיו הוא בעצם המיוזיק אקזקטיב, Senior Vice President of Music של פיקסל ושל דיסני אנימיישן. Mm -hmm. והוא בעצם הפך אותך למפיק בדיסני או, בא... או שעוד היה אחרי זה עוד שלבים? לא לא, בהתחלה הייתי מפיק אחרי זה Senior Producer ואז okay, גם right Creative Director. כשהוא עבד בדיסני בעצמו. כן הוא עדיין עובד בדיסני. אה נכון אמרת בפיקסר. מה כן, כן, כן. זה מיוזיק Executive בעצם? Um, זה כמו איך אנחנו פה סמנכ״ל כזה סמנכ״ל של آه, מוזיקה זה okay. כמו vp או סוי vp mm -hmm. זה מישהו באמת. שמדברים הדרגים הכי גדולים של דיסני אם זה בוב אייגר או כאילו כל הדירקטורים של הסרטים או פרודוסר אז, אז צריכים באמת מישהו שעשה את זה המון המון שנים בדרך כלל יש להם הרבה הרבה ניסיון. באמת עבד המון המון שנים בדיסני בפרמנט בפוקס. מדהים. וואו, סיפור uh, מהמם, גם עם המון uh, טיפים, אפילו קונקרטיים, של uh, איך לעשות uh, עבודות שנראות בהתחלה יבשות. Uh, זה משהו שעבר בהרבה פרקים בפודקאסט, אגב, uh, יכול, לכל, לכל המאזינים שעוד לא הקשיבו, נגיד היה פרק uh, עם uh, טכנאי מאסטר אנג'ניר, שחי היום גם בלוס אנג'לס, מאור אפלבאום. ואיך מכיר את מאור? מכיר אותו כמובן. אז הוא גם סיפר שבהתחלה, כטכנאי מיקס, uh, בלוס אנג'לס ובאולפנים, אתה לא ממש עושה מיקס, אתה אה, אסיסטנט כזה, שזה אומר בדיוק מה שאתה אמרת. הרבה פעמים, זה בין להכין קפה, אה, ל לקפל כבלים, או להסיע את הנגן אחרי החזרה, או למצוא לו חנייה, זה הדברים הטכניים האלה שצריך שמישהו גם אה, יהיה אחראי עליהם. לגמרי, אני אספר לך אפילו סיפור ששבתי מת בשנה הראשונה איתו. שהיינו נכנסים לחדר והוא היה אקזקייטיב פרודוסר היינו עובדים עם המפיקים מכל הפארקים אז uh, הוא היה יושב על המיקרופון ונותן הערות לתזמורת. ותוך כדי הייתי כאילו כותב לו כל מיני דברים שאני חשבתי בטלפון ואז אם הוא היה אומר את ההערה שלי אז הייתי רואה שזה הערה טובה. ואם כאילו הוא לא היה אומר את ההערה אז באותו אחרי זה הייתי שואל אותו כאילו למה לא אמרת את זה ואז הוא היה מסביר את זה, זה אפשר להגיד בפוסט אפשר במיקס זה לא אומרים את הערה ככה. אז יצא שכמעט שנה mm. uh, למדתי אפילו דרך הטקסטים ודרך ש ו ולמה לתת הערות וזה זה אחד הדברים אני חושב שהחשיבות של מנטורשיפ זה כל כך כל כך חשוב לעבוד עם מישהו שמאמין בך ושיודע איך להכווין אותך כי לפעמים לדעת מוזיקה זה לא הכל. לפעמים לדעת איך להגיד דברים או לדעת איך להציע ולדעת מתי להציע זה זה חצי מהעניין. אז זה היה לי באמת הזכות לעבוד איתו ככה ושהגעתי לסשן הראשון עם תזמורת באבי רוד או באר סטודיוס או בפראג או אהבה זה היה. הרגשתי ממש כאילו מוכן לזה וידעתי, כאילו ממש הכינו אותי לזה. שאתה יודע מתי להגיד, גם אם יש לך הרבה הערות, אתה יודע, תן לי להגיד עכשיו ותן לי להגיד אחרי הקלטה ותן לי להגיד לטכנאי מיקס בכלל. כן, זה, כן, גם אתה מרגיש את הביטחון הזה, כי זה נורא אוברוולמינג, כאילו אנשים רואים בזה דבר נורא רומנטי להקליט עם תזמורת. זה די מלחיץ, יש לך שעות מסוימות וכולם יוצאים להפסקה וכל דקה עולה הרבה כסף. המון, יש לך 81 איש שמחכים. ומנצח בפודיום שאתה בצד השני של הזכוכית וכולם מחכים למוצא פיך ואתה צריך כאילו שהכל יהיה בזמן כי אחרת אתה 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 יודע, אתה צריך עוד זמן וזה לקרוא לזמרים ביום אחר וזה כאילו כמעט בלתי אפשרי אז אתה צריך okay. אז זה uh, זה very romantic כי אתה קוראים שם דברים פתאום המוזיקה יש לה חיים ונפחת חיים אומרים. מקבלת מקבל חיים? מקבלת חיים, כן, נהפך את זה, נראה להפך. אפשר להפיע חיים להפיע במוזיקה. להפיע חיים, כן. אבל המוזיקה, אין, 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 לה, אין לה דרך כן, מקבל את אוויר, חיים. כן, מקבלת אוויר, כן, כאילו, פתאום לקרן זה לא סינת, זה לא, זה לא בסינתי, זה, יש לו לא אוויר שנכנס, וזה נורא מרגש, אתה שומע, הרבה פעמים זה... מתרגש לדמעות אפילו, כשאתה שומע את הדברים קיימים ככה, come to life. או. אבל זה גם יכול להיות מאוד מלחיץ, אז אתה צריך לבוא באמת בטוח בעצמך ולדעת מה אתה רוצה. כי שאחרי זה שאתה מקבל את הסטמים, there's no going back, אתה לא הולכים להגיד לקרן להקליט שוב. בדיוק, אתה מקבל מה שיש לך ואתה צריך להסתדר עם זה עד סוף החיים, אז... אבל באמת מת עזר לי עם זה, וגם ניסיון, אתה יודע, ניסיון עושה את ה... עוזר גם. כן, זה משהו העניין הזה של סשן תזמורת שכל דקה בו עולה המון המון כסף. זה חישוב שלפעמים אני גם עושה עם תלמידים שלי, כשאנחנו מדברים על הכנת תפקידים, mm -hmm. הכנת הסקור והכנת התפקידים, שכל איזה סימן דינמיקה של פיאנו מצו פורטה שחסר בתפקיד נגיד, או משהו, אתה יודע, נגיד יש איזה קו שלא ברור אם יש שם קרשנדו או דימינומנדו, סתם, mm -hmm. אתה יודע, דבר קטן שבזמן שהכנת את התפקיד בסיבליוס אתה שכחת, יכול לקחת אחר כך חצי דקה נגיד, כי עוצרים את החזרה, ושואלים אתה מנצח רגע, זה פיאנו או מצו פיאנו. ואז אם אתה עושה את החישוב החצי דקה הזאת שלך בבית אתה פשוט לוחץ בסיבליוס פיאנו חצי דקה הזאת עלתה אחרי זה אלפי דולרים. כן, זה גם צריכים המון גמישות תמיד תמיד הייתי מתאזמר בכל הסשנים האלה. שאם אתה צריך to tass it לאיזה להוריד איזה חלק מהתפקיד או לפעמים יש טעויות אנשים אתה יודע, אז ממש לתקן את זה על הבמה אם יש דברים שאתה. בקיצור יש לו המון המון שינויים על הסאונד סטייג' שאתה צריך להיות ממש כי אם משהו לא עובד הוא לא עובד. הם צריכים לשנות את זה למקום. אז אתה עובד עם המנצח שיש לו אייפד שמחובר לכל הנגנים לאייפד ומשתנה ומת... ישירות? עבדנו, עבדנו עם סקורים עם ניירות. עם ניירות אז הוא לא כן. יכול ב... מיידית לשנות אצלו שזה ישתנה. כן. אז צריך ללכת ולצייר כבר... או משהו. כן לא אז פשוט המתזמר אומר למנצח והמנצח אומר לכולם באוזניות. כן. אה, וזה זה קורה המון כאילו אם דבר לא נשמע טוב הוא נשמע. אתה יודע, זה, זה, זה הכל תלוי בהקשר, כאילו פתאום משהו נשמע... כאילו, שרק כשאתה מנגן את זה חי אתה יכול באמת לדעת נכון, איך הדברים עובדים. נכון. אז צריכים להיות ב, כולם באמת גמישים ועובדים ביחד כדי שיהיה את התוצאה הכי טובה. ירון, אני רוצה לשאול אותך, עוד לפני לשאול אותך, באמת עליך כמוזיקאי ועל דברים שאתה, פרויקטים שאתה עושה ודברים שגם השמעת לי שעוד אולי אסור להשמיע, אבל אתה בטח יכול לספר על דברים בסגנון הזה. אז עוד לפני כן. אמרת קודם על המיומנות הזאת של כתיבת מוזיקה לפארקים בדיסני. Mm -hmm. שאני בטוח שאין בשום פודקאסט אחר ובשום מקום כרגע, בטח לא בעברית, יכולת למאזינים למצוא חומר על הדבר הזה. כלומר, אם מישהו עכשיו יכתוב בגוגל <laughs> איך כותבים מוזיקה לפארק בדיסני, אין לו שום מקום למצוא את זה, אולי אפילו באנגלית לא. אז בוא נשמע ממך כמישהו שעבד בתוך זה. מה זה בעצם אומר, אמרת קודם, שזה לא בדיוק פילם מיוזיק, תאר לנו רגע איך המוזיקה הזאת נוצרת אמרת שהרבה פעמים המוזיקה נוצרת לפני התמונה mm -hmm. בניגוד לסרטים אז walk us through this uh, process. אוקיי. Okay. Um, יש בעצם סוג של המון שקוראים לזה אני קוראים לזה או אני קורא לזה themed entertainment שזה יש בעצם המון פארקים בכל העולם ש, uh, כמו אמרנו הכי, הכי מוכרים באמת זה יוניברסל או יש אחד באבו דאבי של וורנר ברודרס uh, ויש את דיסני. אבל יש המון המון בכל העולם. ו... יש גם של הרשי בפילדלפיה אני חושב ויש צורות אמנות שזה לא סרט או, או סדרת טלוויזיה או אפילו שיר שיר פופ או יש כאילו כמו שאמרנו יש מצעדים יש זיקוקים יש מופעים על מים שזה שאתה מקרין עליהם ממש סרט יש אפילו מופע של מזרקות עם כוריאוגרפיה בבלאז'י או בלאס וגאס. יש את סרק דה סולי שזה ממש שילוב בין אקרובטיקה למוזיקה יש מחזות זמר יש.

את, אני לא יודע אם, את, אם דיברתם על זה באחד הפודקאסים בעבר. אז תסביר למי שגם לא הקשיב לאחד הפרקים הקודמים, תסביר. How אתם? dare they? <laughs> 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 זה, אתה עובד כאילו, העורך מוזיקלי בדרך כלל שם מוזיקה מסרטים קודמים או אה, מפסקולים קודמים, ואז כשהמלחין בעצם בא הוא יודע איפה הבמאי רוצה את המוזיקה, ואיזה סטייל המוזיקה צריכה להיות, איזה רוח צריכה להיות למוזיקה. אז אני רק אעצור אותך פה ואני אגיד לכל מי שלא הקשיב לפרק עם שרון פרבר, הרבה הרבה אחד הפרקים הראשונים בפודקאסט שגם מלחינה ישראלית מאוד מצליחה שחיה ב-LA ומספרת על טמפ וגם מספרת על הצד השני, אני בוא נקרא לזה הצד האפל של הטמפ, שזה מה שקוראים בהוליווד טמפ לאב. כלומר שהבמאי כל כך מתאהב בעצם בטמפ שקשה לו להשלים עם כל דבר אחר שאתה תביא לו שהוא לא כמעט אחד לאחד כמו הטמפ, אז זה דבר מאוד מעניין שהיא סיפרה עליו שאתה כאילו כמלחין לפעמים נדרש כמעט להעתיק מבלי לפגוע בזכויות יוצרים אחד לאחד את הטמפ. אז זה גם אז אז בתחום שאני עובד לא קיים כזה דבר אוקיי יש רפרנס שזה מאוד עוזר אתה אומר אתה רוצה כמו זה או כמו זה או כמו זה שאנחנו רוצים בעצם שהבמאי כאן יתחייב על איזשהו כיוון כלשהו אבל המוזיקה בעצם היא דבר הדבר הראשון המוזיקה היא דבר ראשון שאחרי זה עושים את האנימציה לפיו או את הכורוגרפיה אם נגיד זה מצעד או אם זה המחזות זמר אז כאילו זה ממש נותן את ה... את, את, את ה-spirit של, של, של כל המופע עצמו. כמובן כולם עובדים ביחד, הכורוגרף עם המפיק המוזיקלי, אם זה אני, עם, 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 עם הבמאי, עם, עם, עם ראש הפארק, וואטאבר, אבל באמת המוזיקה זה אחד הדברים הראשונים. ו... עוד לפני שיש את הסרט ואת ה... מזריקות ואת הכאילו את כל הזיקוקים ש... בצורות שלהם mm -hmm. המלחין פשוט כותב בלי שום תמונה מול העיניים הוא כותב משהו מוזיקה. כלום, כותב לתיאורים הרבה פעמים אז אנחנו באמת מנסים להשיג להם ציורים קונספט ארטיסט קונספט ארט של כאילו איך זה יראה בסוף כי זה אנחנו כן צריכים מציגים את זה לאקזקטיב שחותמים על הצ'קים. הם צריכים לראות איך זה יראה בחוץ איך זה יישמע איך, איך זה יראה בסוף או איך זה יישמע בסוף. זה נותן נותן כאילו תחושה של רפרנסים של דברים דומים לזה. אבל באמת המוזיקאים הרבה צריכים לכתוב מההתחלה לפעמים יש גם ספאדינג נאוטס כי פה אתה אומר פה צריך ללכת ימינה על הבמה פה עושה סיבוב פה כולם קופצים אז כאילו אתה יודע שקופצים זה צריכה להיות מוזיקה קופצנית סתם נותן דוגמה. אז אתה יודע הם לא לגמרי in the dark אבל הרבה מזה המוזיקה זה הדבר הראשון שבאמת זה נורא כיפי וזה נורא מפחיד אבל זה גם נורא כיפי. ומה בעצם. מה המלחין כותב, מוזיקה מקורית, או האם הוא עושה עיבודים לחומרים מתוך הפרנצ'ייזן, כל... מתוך הסרטים של דיסני, או שזה לגמרי מקורי? כל פעם זה שונה, יש כאילו מופעים שאתה רוצה לשמוע מוזיקה מוכרת, uh, ש- feel, you feel good in your heart, uh, ויש מוזיקה שאנחנו באמת רוצים להציג דמויות חדשות, אז, uh, אז אנחנו רוצים טיפה מוזיקה מקורית. ואם זה מוזיקה מקורית, אז אתה בעצם בא למלחין ואומר, תלחין לי 40 דקות של מוזיקה מקורית. אבל פה ושם זה יהיה קופצני זה ממש עד כדי כך פתוח בשבילו להתחיל לכתוב מוזיקה אין לו שום. כן. ממש ככה כן עוד פעם נגיד ותורך. איפה שהיינו ממש מקורים זה כל הקטע של סטאר וורז, אנחנו עושים בעצם מוזיקה שהחייזרים מנגנים. נכון. זה, זה, מה תגיד למתחיל. כן <laughs> אתה יודע זה באמת. <laughs> סע <סלם> למאדים <laughs> תקשיב שם <laughs> לסגנון <בידור>. היום. <laughs> אז אמרנו כאילו תעשו use microtonal sounds <laughs> או <laughs> מקצבים לא תיקחו מקצב אפריקאי <laughs> עם הרמוניות סיניות. <laughs> וכל מידל איסטרן כאילו תערבבו את הדברים ואז תעשוי. זה הסיב... מה שחייזרים אוהבים אז אנחנו לא ידענו את זה. לא, זה כך זה, זה אחד השיטות. ל... Okay, בפרק הבא אני רוצה שתביא okay. לנו איזה חייזר שיספר על מוזיקת. ויש, יש שתי אלבומים באמת, קוראים לזה אוגוסט קנטינה ואז יש כמה שלושים טרקים של מוזיקת חייזרים שממש אחד הפרקים שאני הכי אהבתי לעשות. <laughs> <laughs> אבל כן שם זה הכל חוץ מהטרק של ג'ון וויליאם שדיברנו עליו. כל השאר זה מוזיקה מקורית לגמרי וזה טרקים של חמש דקות mm -hmm. כל אחד אז כאילו יצא לי לעבוד המון על מוזיקה מקורית. זה... ולפעמים זה כאילו יש מוזיקה נגיד עבדתי על חיים הוא עושה איזה... חיים זה חיים מזר חיים חיים כן, ישראלי זה... שחי בלוס אנג'לס כן. כן אז uh, הרבה פעמים היינו צריכים לשלב חום המקורי שלו בין עיבודים לדברים אחרים. הוא עושה סיזל ריל לדיסני פארקס אקספיריאנס. אז הוא עושה תים מאוד מאוד יפה ובאמצע שילבנו כזה משהו של מואנה ו... אבל זה גם לדעת לשלב או לעשות מקורי לגמרי או רק עיבוד פרופר, של איזה משהו שאנחנו מכירים. מעניין, אז זה באמת שונה מפילם מיוזיק מאוד, גם בצורת העבודה נכון? וגם בזה שאין לך טמפ לחקות אותו במדויק? כן. גם בזה שאין לך תמונה שאתה מסנכרן, אתה בעצם לא עובד מול שום סינכרון כלשהו? רוב הזמן לא, איך אני חושב כאילו שאתה עושה את המוק... את הטרק הראשון, עוד פעם, נהי זה נגיד... מתקן uh, של פרוזן אז כן אנחנו מוגבלים לנגיד, ל...נגיד אנחנו יודעים כמה זמן צריך להיות כל חדר במתקן הזה mm. אנחנו יודעים איזה שיר צריך להיות אבל יש לנו טיפה uh, גמישות עם העיבוד של זה uh, אז אבל אנשים בעצם רוצים לשמוע את השיר אז אנחנו יכולים יותר מדי לשתול על שמה אבל אם זה הופעה של מוזיקל תיאטר של אותו שיר. אז שם אנחנו יכולים ממש להתפרע לעשות דנס דנסבייק שלא קשור כאילו ממש אז כל תלוי בפורמט של המופע שאנחנו עושים. מעניין. שמע, זה, זה, זה מאוד מעניין. מה עוד אה, אה, אתה יכול לחלוק מתוך תהליך העבודה הזה על המוזיקה שהיא אה, מוזיקה לפארקים כשהוא נגיד שונה גם באמת ממוזיקה לסרטים? אה, אני חושב שזה באמת, הצלחתי אה, אה, לעבוד עם אנשים מדהימים מכואבת אחד, אחד הדברים שהכי נהניתי זה להביא אנשים מעולם המוזיקל תיאטר בארצות הברית. הייתי לי לעבוד עם עוד עם ישראלי עם מורן אלדור על, דור, על Uh, שהוא מתזמר אדיר שעבד המון והמון בברודווי uh, ולהביא אנשים מעולם הפופ אני סתם אומר ישראלים כאנשים סביר להניח הכירו את ישראלים את ניצן קייקוב שעבד הרבה שנים נועה קיל ועכשיו עובד עם מרגי והבאתי עבדתי עם זמר יוצא שקוראים לו טאדריק הול וזה בעולם נגיד הפופ רקורדס ואז להביא אנשים מעולם הסרטים שיצא לי לבוא עם טים וויליאמס וג'ון דבני ו... אז בעצם להביא את האנשים האלה שהם מאוד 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 ספציפיים לעשות משהו טיפה שונה בפארק אממ, ואו לעבוד ביחד, לצאת לעבוד עם וויליאם רוס, שזה בעצם יד ימינו של ג'ון וויליאמס <אח> שגם עובד על המוזיקה של האוסקרים הוא עובד עם דיוויד פוסטר הרבה <אח> ו... ועשינו איתו מופע וניצן קייקוב עוד פעם עשה את כל התכנותים ועמוס בן דוד פה מהארץ עשה עיבודים קוליים לזה. Um, ואורן וורנסל עשה לזה מוקאפים uh, אז כאילו ממש להביא לבנות טימס שכל אחד ממש טוב במה שהוא עושה וכל אחד תורם ודווקא לתת למישהו יודע, לעשות, לעשות את הכל שזה יכול להיות פחות טוב. הבנתי. תגיד בעניין הביזנס ממה שאתה יכול לספר. המלחין נגיד מקבל כי זה משהו שבפרקים האחרונים התחלתי לדבר עליו אנשים נורא, האורחים התחילו לדבר גם על כסף mm -hmm. ועל ביזנס ככל שאתה יודע, חייבים ממש לנקוב במספר. כן אבל זה, אתה יודע, המון פרקים לא קרה שזה הוזכר. אז הולכים לקבל נגיד רויאלטיז על כל השמעה בפארק, או שזה משהו שאין בו תמלוגים אחר כך על ההשמעות? הכל מש... תלוי בחוזה שהוא עושה עם החברה. 아, כן, 아, לצערי אני לא יכול לחשוף חוזים, אבל הכל תלוי אחרי איזה, יש כל מיני סוגים של רויאלטיז, יש מכניקל רויאלטיז, אם מישהו כתב שיר אז זה כאילו אוטומטית מקבל על זה, יש רייטר שייר, שזה מישהו שכתב, יש, יש כל מיני סוגים של... של של mm. תשואה שאתה יכול לראות הבנתי. ממוזיקה. Love דף קרולטיז. הבנתי. יש פוינטס, כאילו שאם זה שירי פופ ענקיים, אז יש כאילו למיקסינג, למיקסינג אינג'יניר יש, you get a point, ואז אומר שאתה מרוויח כאילו סכום מסוים מכל פעם מכל השמעה של שיר. פוינטס זה אומר אחוזים מתוך התמלוגים שמגיעים כן, למפיקים כן, גם? כן, זו כלומר... צורה, צורה שונה טיפה לחשב את זה, אבל כאילו כל פעם, כל צורה של מדיה לגופה, גם סטרימי זה שונה. סליחה, סטרימי זה שונה וטלוויזיה זה שונה והפארקים זה שונה אז כאילו כל חשוב שלך מנאג'ר באמת מאוד טוב שאתה תבין אה, איך אתה יכול להרוויח מזה כסף ולפעמים אתה יודע לפעמים זה חשוב מאוד להרוויח כסף אבל לפעמים אני חושב בתחילת דרכך הרבה פעמים פחות זה חשוב הכסף יותר חשוב הניסיון ויותר חשוב ה... שתראה שאתה מוכן לעבוד עם אנשים ואז אתה יודע אם הכסף יבוא עם הזמן אם, אם אנשים יאהבו אותך ואת, ואת המוזיקה שלך. לפעמים כאילו לא להגיד לא טעות אפילו אני מדבר על עצמי אמ, יצא לי גם לכתוב הרבה שירים לפארקים צריך לכתוב ל, ל Christmas parade או אפילו למאפץ, יצא לי לכתוב איזה שיר אז בהתחלה כאילו פחות היה לי חשוב הכסף אישי לי אישית ספציפית את פשוט רוצה שיכירו אותי גם לא רק בתור מפיק גם בתור כותב אז הייתי לפעמים עושה את זה בחינם או לפעמים עושה את זה ממש בקצת כסף ועכשיו שיש לי פורטפוליו אז אני יכול אולי טיפה יותר אנשים יותר יכולים לראות את מה שאני עושה ולושאים יותר טוב. אבל כן, זה חשוב, אבל זה לא הכי חשוב. אני מסכים, זה גם טיפ טוב שאמרת, תמיד אני אוהב לשאול את האורחים, גם טיפים כזה למוזיקאים בתחילת הדרך שמקשיבים, גם באמצע הדרך, אבל למרות שכולנו בעצם באמצע הדרך, אף אחד לא בסוף הדרך, אני מאוד מאוד מקווה, אז כולנו באמצע הדרך, אבל באמת אני תמיד אוהב לשאול את האורחים, גם לטיפים של תחילת הדרך, ונראה לי שזה טיפ מאוד חשוב, שכמובן זה חשוב לגבות כסף, ולדעת גם את הערך שלך ולגבות בהתאם אליו. כן. אבל uh, במיוחד בתחילת הדרך, הרבה פעמים הניסיון שאתה רוכש, כמו שאמרת, הניסיון, כן. הקשרים שאתה רוכש, האנשים שאתה עובד איתם, יביאו לך, זה כמו איזו השקעה עתידית, הרבה פעמים אני אומר את זה גם כן לאנשים, זה כמו, כשאתה משקיע, אתה לא מקבל את הכסף. לגמרי. למחרת, אתה... עוד לא, סתם דוגמא, לא, מאמין בחברת אפל, משקיע בה, חושב שעוד שנתיים מה, זה יחזיר את ההשקעה. לגמרי ניתן אפילו עוד טיפ קטן הרבה אנשים מביאים לך לשמוע שירים או קטעים שהם כתבו והם רוצים שתקנה את זה. 90% מהפעמים 99% מהפעמים אפילו זה לא קורה רוב הפעמים בביסוס על עבודה שכבר עשית אני אקח אותך לעשות דברים חדשים שאז <אז> הדברים החדשים סביר להניח שהדיל יהיה טיפה שונה והזכויות יהיו טיפה שונות אבל אני חושב שחשוב לשמוע דברים שמישהו עשה כדי לראות. את הסגנון עבודה שלו לראות את ה- what you can do אבל זה הרבה פעמים אנחנו לא משתמשים אפשר אסור לנו להשתמש בדברים כאלה. אה כי זה כבר יצא ויש איזה כבר שוחרר ויש איזה חברה שהיא הפאבלישר של זה ואז לגמרי אתה יודע בן אדם כאילו זה שלו 100% ושאם אתה מלחין בשביל משהו אז אתה צריך שגם למשהו הזה יהיה איזה שאחוזים, חלק מהדבר הזה שהם גם יוכלו לראות. יפה. כלומר, לא לצפות שאם אתה שולח שירים למיוזיק פרודוסרס או דיירקטורס, כן. אז דווקא את השירים שאתה שלחת, ישתמשו בהם, כן. אלא יבינו מתוך השירים מה הסגנון שאתה טוב בדיוק. בו. בדיוק. וייתנו לך קומישן של משהו ב באזור הזה. כן. עוד דברים שחשוב לך להגיד, או שאתה יכול להגיד בהקשר הזה של הביזנס, אני לא אשאל כי אני לא יודע מה אתה לא יכול להגיד, אז uh, עוד דברים בהקשר הביזנסי וה... אה, לא יודע, דברים צצים כזה תוך השיחה, תוך השיחה בינינו. אה, אם... אם אני עכשיו על משהו, אני עושה על... ירון, מה אתה עושה בימינו מבחינה מוזיקלית, פרויקטים? תספר על דברים שבטח מסקרנים את המאזינים. יש איזה אלבום שהשמעת לי שאמור לצאת, שאסור להשמיע אותו. ספר על דברים מעניינים, מוזיקליים. עכשיו, עכשיו, בקרוב. אוקיי. האמת היא, אחד הדברים, כמו שאמרתי בהתחלה, אני נורא אוהב, בתור בן אדם צעיר, אני עדיין בן אדם צעיר, אבל בתור מישהו בתיכון, אהבתי נורא לנגן על המון המון כלים, ואני אוהב לאבד, וזה כאילו... אז אני עושה די הרבה דברים ודי דברים מגוונים, אחד זה יש אלבום ג'אז שהלחנתי ומנגנים בו נגנים בין הכי טובים בעולם, יש דניאל זמיר, עומרי מור, עפרי נחמיה, גיא לוי ועוד המון, ועוד המון, עוד כמה רוסלן ועוד רוסלן סירוטה ועוד נגנים מדהימים. זה הכל מוזיקה מקורית שלך כן. שמנגנים. כן, yeah, ואני yeah. עובד על איזה פרויקט גוספל, גם שיש שירים שכתבתי, יש חלק מהשירים שכבר שיחרתי, שאפשר עוד באינסטגרם או בספוטיפיי. Uh, יצא לי לאבד לא מזמן להפיק ל real house of Miami amy זה גרסה של אבה מריה שהופכת מגרסה קלאסית לדאנס זה לטלוויזיה. Uh, אני עובד עכשיו עם מלחינה מדהימה מדהימה ומוכשרת שקוראים לה נמי מלומד שעשתה מוזיקה לתור ועובדת לכל המאזינות והמאזינים רוצו לשמוע את הפרק עם נמי נראה לי שזה פרק מספר 4 או 5. אבל יש פרק איתה בתחילת הפודקאסט פרק מהמם. להקשיב. חוץ ממוזיקאי מדהימה היא גם בן אדם מקסים אז יצא לי לעבוד איתה. לפני כמה שנים יצא לי לא לפני כמה שנה יצא לי לעבוד על מופע של וורנר בודרס, שזה היה של עם בגס בני ודאפי דאק ווונדר וומן, שזה היה גם נחמד אחרי כל השנים בדיסני עם מיקי מאוס טיפה לעשות משהו אחר. יצא לי לעבוד על אלבום כריסמס לא מזמן. וכל מיני דברים חדשים אם זה בתור מעבד לשנה שעברה או לפני שנתיים איבדתי לכוכב הבא. טיפה הייתי בצד השני של הפחות של המפיק שאתה יודע שסוחר ביותר ב.. אנשים יותר בקטע של מעבד שמחכה לפידבק בפחד לפידבק אם הוא עושה משהו טוב או לא טוב. אז אני אוהב כל הזמן להחליף כובעים ותוך כדי לפעמים גם מופיע טיפה ושר. אז כן, put my name on google, או יש לי גם אתר, אתם יכולים להסתכל טיפה על חלק מהדברים שעשיתי. זהו, אז מי שרוצה באמת לפנות אליך, אז יש גם את האתר שלך, ירון ספיווק ב-W, נכון? כן, ירון ספיווק.com. כן, וגם ברשתות אפשר למצוא אותך, נכון? כן, פייסבוק, אינסטגרם. כן. ותשמע, ממש לפני שנסיים, קודם כל היה פרק מלא מלא בתוכן, אנחנו כבר כמעט שעה, שעה טסה בפודקאסט הזה, אני כל פעם אומר את זה לאורחים. אני קודם כל רוצה להגיד המון תודה שהגעת, מלוס אנג'לס עד לפה רק בשביל הפרק, אתה מיד עכשיו טס חזרה. <laughs> תודה לך שאתה נותן, אתה יודע, שאתה נותן לאנשים כל כך הרבה אשראיים ה... ומסביר להם על מוזיקה, באמת זה לא מובן מאליו, ותודה שאני שכל... נכלל בזה. <laughs> איזה כיף, איזה כיף, אני גם באמת חושב שזה היה פרק... אה... ייחודי במובן הזה וזה, וזה, וזה אני שמח מאוד שכל פרק בפודקאסט הופך להיות אה, בשלב מסוים כזה. אמרת בהתחלה שלא תגיד מיוחד. לא אמרתי סופר אבל, לא, אה, זה נכון. סופר אמרו לי לא להגיד כל הזמן סופר. <laughs> אה, כי זה, בעצם את מה שתיארת פה אה, אי אפשר למצוא כמעט מידע עליו. זה משהו מאוד ייחודי, לא אמרתי סופר. למה תגיד סופר. סופר מיוחד. <laughs> ונתת פה מלא, מלא כזה צלילה לתוך העולם הזה של איך זה עובד. בתוך הפארקים של דיסני שכולנו בטח ביקרנו ונבקר בחיינו בהם ונשמע מלא מוזיקה בכל מיני מיצגים ובכל מיני זה וזה מאוד מעניין לשמוע איך זה כזה מאחורי הקלעים. תודה רדיך כבר שאלת על טיפים יש לי באמת טיפ אחד קטן. זהו רציתי לשאול לך באמת על טיפים לסיכום. ראית? great מיינד סטינק alike. אני חושב בארץ אנחנו בגלל שזה ארץ קטנה אז יש המוזיקאים לובשים המון המון כובעים אבל בארצות הברית זה טיפה שונה יש כאילו. יש כל כך הרבה דברים שמוזיקאים יכולים לעשות יש דבר שנקרא קאפינג שזה מישהו שממש כותב את המוזיקה לכולם על סיבליוס או על כל מיני תוכנות אחרות יש מיוזיק קארדד, שזה בדרך כלל אנשים שעובדים עם מוזיקאי ספציפי שאפילו סוחבים להם את הכלים לסשנים ומרכיבים להם אם זה טופים או נבל או יכול להיות כל מיני דברים יש מיוזיק קונטרקטינג ממש לדעת איזה נגנים לכל סשן כאילו ספציפית איזה נגנים לכל סשן אתה סוחר ולעשות להם את כל החוזים ולבדוק לכל זה יש מוזיק פרדוסר יש. סאונד אינג'יניר, יש רקורדינג אינג'יניר, יש מיוזיק אדיטר, יש כאילו כל דבר, יש בן music אדם. מיוזיק סופרוויזר ומיוזיק אקזקיוטיב. לגמרי, מיוזיק <laughs> דירטר, <and music director, laughs> <director, laughs> כן, יש כל כך הרבה דברים במוזיקה, אז שאתם, wow. שאתם שומעים את הפודקאסט, שאתם לומדים, יש כל כך הרבה דברים לעשות. אם אתם לא מרגישים בטוח במשהו אחד, אז תמיד יש דברים אחרים. במיוחד במקום כמו ארצות הברית, ארה״ב, בארצות אחרות, כל דבר יש לו את העולם משלו שאתם יכולים ממש להצליח בו. אז אל תתאפסו על דבר אחד ותפתחו את הראש ו... ויש המון המון הזדמנויות אם רק תחפשו אותם. יפה. זה תמיד לקראת סוף הפרק עולה הרגע שבו יש את המשפט שאותו אפשר לגזור לתחילת הפרק. אמרת גם את המילה להצליח וזה גם הרי נקרא להצליח במוזיקה פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה וזה היה גם מאוד מאוד אופטימי. אז רגע אבל עוד לפני שאנחנו מסיים יש לי עוד שאלה אליך אבל בסוף הפרק לכל המאזינות והמאזינים, יש בוחן אנחנו נרשום כזה שורה שורות כאלה ואתם צריכים להגדיר את המושגים הבאים מוזיק אקזקיוטיב, מיוזיק אדיטר, מיוזיק קופיסט, מיוזיק סופרוויזר, מיוזיק פרודוסר, מה עוד אמרנו? לא יודע, אני כבר מעולמר בעצמי. היה עוד את הזה שסוחב את הכלים זה לא יאומן. קארדג' קארדג' לא יאומן. מעניין שבכל אלה, כל אלה בישראל יגדרו תחת... בבן אדם אחד. כן, בן אדם אחד. או מפיק מוזיקלי או מנהל מוזיקלי בעצם. כן. כל האפשרויות האחרות. תגיד, הם, העניין הזה של AI ומוזיקה, שהרבה פעמים עלה עם הרבה מהאורחים, ולא הזכרנו אותו אפילו פעם אחת, מעניין אותי רק לשאול את דעתך. אתה mm -hmm. רואה עתיד שבו דיסני תיקח פחות תזמורות, פחות מעבדים, פחות זמרים וזה, ותכתוב, יהיה להם מישהו שכותב. פרומפטים לתוכנת AI שיעשה להם מוזיקה למזרקות האלה והאלה או שאתה חושב שזה לא יגיע למקומות האלה. יכול להיות יצא לי טיפ טיפה להתעסק עם זה האמת היא לפני שנה וחצי. Uh, הבעיה של AI אני חושב ה-legal problem שזה הרבה פעמים זה לוקח את העבודות כאילו אם זה נגיד אתה מחפ כותב מחפש מילים אתה רוצה להמציא מילים אז זה לוקח את זה כרגע האלגוריתם בנוי מלקחת משרים של אנשים אחרים. ואז בעצם אתה לא יודע מה בדיוק זה לוקח וממי זה לקח ואז זה יכול ליצור בעיות כמו אני חושב שהייתה לפני היו מלא מלא תביעות של תיבה פה או תיבה משם שזה נשמע, נשמע כמו שיר אחר. אז זה פותח אותך מול המון תביעות אז אני חושב כרגע לחברה גדולה זה טיפה בעייתי אבל who knows. מעניין מה שאתה אומר כלומר כרגע. מעניין אפילו שהגדרת את זה שלא האיכות המוזיקלית כרגע היא מה שמפריע, אלא דווקא ה-legal issues, כלומר החשיפה של זה לתביעה, הם אומרים לעצמם בשביל מה להסתבך עם זה, אני אעבוד עם אנשים חיים, אחתום איתם על חוזים yeah. אמיתיים ולא עם תוכנת מחשב שאני לא יכול לחתום איתה על חוזה. איפה ש-AI ממש טוב זה הסינת מרקאפס, כאילו הסינת מרקאפס נעשים ממש טובים, ואת התוכנות uh, ה-VSTs, uh, uh, virtual, איך קוראים לזה? PST זה virtual sound technology נראה כן. לי שזה הכינוי אבל זה כאילו כן. כלי סמפלרים כן, סמהלרים, כלי סמפלרים ממש הופכים להיות מדהימים השנים שזה נשמע שלפעמים אתה לא צריך. כמה שזה עצוב אתה לא, לא, לא חייב תזמורת אתה לא חייב לכלים מסוימים. אז זה באמת משתחררים השנים ואפשר טיפה יותר להתחיל. to rely on that, אבל אנחנו עוד לא שם כאילו אני, אני חושב שמה שבאמת מרגש זה ההפכת רוח. לתוך כלי או אם זה, אם זה קול או אם זה לתוך קרניה או אם זה לתוך לבוב ואת, אתה, אתה עדיין חייב את החום האנושי הזה בתוך המוזיקה שבאמת ירגש. לגמרי, לגמרי, אני לגמרי מסכים עם זה. במיוחד בכלים שתיארת כלומר במיוחד בכלי האוויר כן. אני גם תמיד אומר לתלמידים שלעשות מידי מוקאפ של כלי הקשה זה יחסית קל היום כי. Mm -hmm. מצילה נשמעת כמו מצילה בתכלס גם כשנגן ינגן כן. אותה למרות שהגרוב שלו והפיל ישתנה אבל הסאונד עצמו של מצילה אם אתה רוצה זה דיש אתה לא באמת חייב עכשיו הולכת להקליט בן כן. אדם עושה דיש. זה אוברטון אוברטונים זה חלק מה זהו אבל גם זה ב... גיטרה אפילו. קו של ידיר. הבוב נגיד לעשות אפילו הבוב סולו אני מלא אומר את זה לתלמידים שלי הבוב סולו עכשיו להפיק בקיובייס שישמע טוב לא משנה כמה כל הסמפלים שיש היום טובים. יהיה הרבה יותר קל לקחת נגן לייב ולהקליט אותו, עושה את המנגינה סולו הזאת, זה אחד הדברים הקשים ביותר שיש. לגמרי, מסכים איתך. <ש> לא לדבר על זמ... זמר או זמרת שדיברנו גם לפני הפרק, או באמת כל הכלי נשיפה שבהם אתה ממש מרגיש את ה... כן, לפעמים כאילו, אתה יודע, אנחנו כל כך רוצים להיות מושלמים כל הזמן, לפעמים בנגינה, מה שאתה מחפש זה הפגיעות, זה החוסר שלמות הזה, שזה אפילו, אתה יודע, אם זה... טיפה רעד בצליל או משהו כזה זה מה שזה הופך את זה למשהו אנושי יותר אז אנחנו באמת מוצאים את האנושיות ולא את המשהו אובר סינתטי הזה. מסכים. ירון שאלה אחרונה אני שואל את כן. כולם איפה אתה עוד חמש שנים איפה אתה חוזה את עצמך ורואה את עצמך עוד חמש שנים. אצלך באולפן בקיסריה או בנתניה איפה שזה יהיה ואני על הפרויקט החדש שלי. יאללה. האמת היא מוזיקלית. פרק 452 יהיה עם ירון סביבה. מדהים, יאללה, אני שובר מקום. מה זה איזה עוגה חנוגת חלבה? כן. כן, לא יודע, אני מאוד רוצה להיכנס, אני חושב שאני מנסה להיכנס באמת לעולם יותר של הסרטים או של הסדרות טלוויזיה. מאוד מסכן אותי, מאוד מעניין אותי, אז אני מקווה שיהיה לי יותר ניסיון בזה. ולא יודע, the world is my music oyster, נראה. איזה yeah. yeah, <laughs> יופי. טוב, ירון הזכיר באמת את החלווה, שאני uh, תמיד אוהב לכבד את האורחים, יש חלווה פיסטוק לכל מי שרוצה, uh, להתארח בפודקאסט, <laughs> יש חלווה פיסטוק מאוד איכותית, יש גם קפה מאוד טוב. Be careful from the שוקולד מריר. שוקולד מריר, ירון פחות אהב, היה 90%. <laughs> Uh, זה נדבר בפרק מתכונים על uh, למה אני אוהב אופה 90 אחוז. ירון ספיבק, האישר מלוס אנג'לס, קודם כל, המון המון תודה על הזמן. המון תודה לך. על הטיפים, על המידע שחלקת, שהוא, כמו שאתה אמרת, invaluable, שהבוס שה, שלך היה invaluable, אתה היית invaluable בשביל הבוס שלך, בעל המון ערך. אני חושב שאתה היית עכשיו invaluable גם בשביל כל המאזינות והמאזינים. במיוחד בשביל כל מי שנשאר עד עכשיו, שזה בדרך כלל כל מי שנשאר אחרי דקה וחצי, כלומר, מבין שהנושא הזה מדבר אליו, נשאר גם עד כן. סוף הפרק. זה טוב לאיילון כזה, אם אתה נוסע על האיילון. <laughs> אני אוהב <laughs> לגמרי <laughs> לפקקים, כן. אז אני חושב שזה ממש היה invaluable לכל המאזינים, לצלול לתוך העולם הזה, לחשוב אם הם מתעניינים גם כן בלחפש mm -hmm. קריירה בכיוון הזה, או כאחד מהדברים שהם עושים. ואם כן, איך איך כן, דרך אגב, דיברנו על זה יותר מוקדם, אני חושב באמת לעשות איזה קורס על מוזיקה לתימד אינטרטיימנט, שנראה לי מה יקרה, אולי זה מה שיקרה עוד חמש שנים, שאני אהיה מורה למוזיקה מהסגנון הזה. יאללה, תחפשו את... את הקורס של ירון <laughs> כאשר הוא יצא. כן. לכל המאזינות והמאזינים, אני אגיד גם המון תודה שהקשבתם עד עכשיו. מוזמנים כרגיל, קודם כל לעשות דירוג, אם לא עשיתם, חמישה כוכבים כבר מלא עשו, מעל 100 דירוגים, כולם חמיש בממוצע, אם בממוצע הוא חמש, סימן שכולם דירגו חמש, שזה מטורף, המון תודה לכולכם שעשיתם חמישה כוכבים, אם עוד לא עשיתם, עכשיו זה הזמן, ולעשות לו פולו באפל פודקאסט ובספוטיפיי כמובן. היה נורא כיף לראות שהפודקאסט הגיע לגמר של תחרות גיג טיים לשנת 2024, טוב. עשרת הפודקאסטים הייתי. בתחום התרבות, לא הגענו לאחד המקומות השלישיים, אז תודה לכל מי שהצביע. שנה הבאה נגיע לאחד המקומות השלישיים, שיר אחד כמובן זכה מקום ראשון, שנה הבאה הפודקאסט יגיע לאחד המקומות השלישיים, אני מקווה. אמן. יאללה, והמון תודה לכל מי שהקשיב עד עכשיו, אנחנו נתראה בפרק הבא, יאללה ביי. להצליח במוזיקה, פודקאסט אופטימי על קריירה במוזיקה, על שיווק למוזיקאים ועל איך לקחת את החלומות שלכם ולהפוך אותם ליום-יום שלכם. עמית ויינר מארח עורכים מוזיקאים, יוצרים ואומנים שמספרים על החיים והבחירות שלהם בקריירה.